אז מה קורה חברים? כאן אני עידו עם יותם ועומרי בסרטון תואמים ממתקים ומדרגים אותם. אז אנחנו מתחילים עם זה הראשון שלנו, אוראו. אוראו רגיל פשוט, אין פה איזה משהו מיוחד. אוראו רגיל 9. 9.5. 8.5. 8.5, 9.5, 9. עכשיו נעבור לקינדר בואנו. אצבעות קינדר, הוא סתם אומר קינדר בואנו. זה... ממתי. טעם חבל. אבל גם קוביה. עוד קייז. 8. פשוט טעים רגיל 8. 10. מה? אתם לא יודעים. עומרי חולה על החברה קינדר, כל דבר שקינדר יש לו. האם זה נכון אומרי? ביצת שוקולד. הוא מאוד מאשר. זה גם באותו חברה. ביצוש. אז כבר תדעו שאומרים את 10. וואו, גם נבדוק מה יהיה פה בסוף הסרטון. לא, מי שירצה... בגלל שאומרי הכי אוהב את זה. מי שירצה נעשה סרטון של שורט, שאנחנו פותחים זה, ונבדוק מה יצא. תנחשו. הנה, בוא נעשה ככה, יוצא מתחלק לו. ככה. הנה, הופה. קינדר רגילה, פשוט טעים, 8. זה כמו קינדר הזה, אין בו משהו מיוחד. 8.5. 10. כמה? 10. 10, 8.5. אז בוא נעבור לחטיף הבא שזה נראה לי זה. יאללה, בוא ניקח את זה, סבבה? לב הכי מוזר. הבנתי. כתוב הבנתי זה ג'לי. שזה סוכריות ג'לי וטעם פירות, אז בוא נראה אותו, זה נראה כמו נקניק, רק כמו ג'יה. הנה, תסתכלו, נראה כמו חבילה שלנו. וואו. אוקיי, מה? הולי מולי. זה פשוט נפל הכל. אל תפתחו את זה כמו שאתם פתח, פשוט תפתחו מעט. אתם יודעים, זה ככה נראה. יש את זה במלא צבעים. מלא. אל תדאגו, הולכים להחליף לנו יש כזה בשחור, יש כזה... הולכים אחרי זה להחליף לנו סדינה, על זה אל תדאג. רק יש לנו הרבה עטיפות על ה... תסתכלו מיקס. של כל הצבעים ביחד. זה נורא מגעיל. אוי, לא. קילס את זה סיטאון. 2, 7. 8, 4. 9. 4. 9, 7, 4. קצת השחור. אוקיי. בוא נעבור. משהו הכי מוזר. גונית בטעם קקאו. שם קקאו. לא שוקולד. שוקולד זה גם קקאו, אבל לא כתוב טעם שוקולד. טעם קקאו, ממש. וזה הזמן להזכיר לכם. וואי, לא. כמובן, סוף מגעיל. שימו סאב ולייק. אם אתם רוצים עוד סרטון כזה, מטרה 7 לייקים. וואו, זה מגניב רצח. וואו, זה נראה כזה טעים. ואתם לא מבינים איך זה בא. זה בא כמו קאפקייק. עם כזה. ככה, כאילו, וואו, זה נראה כזה טוב. אתה יודע שתמיד זה ככה בוגניות. לא, זה לא. לא, אף פעם לא. היי, תראו לי. זה פשוט, זה מצופה שוקולד. זה מדהים. תסתכלו אותה בפנימה. הוא כן טעים. וואו, זה מדהים. לא כל כך. 8.5. לא, 8.5 גם. 3. מה? 3. מה קרה לך שוקולד עם דירוג גבוה? למטה. 8.5, 3. עכשיו הוא גונית בטעם וניל. ואני. מה הוא צריך לתאם את זה אם הוא לא אהב את הקודם? אשטג קינדר. אשטג קינדר 10. אני מקווה שבוע שאתה במגיל הזה. וואו. אני לא בא לטעום את הווניל. תסתכלו, זה פשוט ככה בא. אני פורש לא בא לטעום את הווניל. הוא לא רוצה לטעום את הווניל, לא צריך. קדימה. הנה, אתה קדימה.
וואו, זה נראה כזה מטורף. רוצים? מישהו רוצה? זה מטורף. רק שתדעו, העוגות האלה משביעות רצח. ברמה של כאילו מסביות, שכמו שני שניצלים לשני כאלה. אז עכשיו נעבור לחטיף האחרון